ורגס וקולמנארס. ארבע שניות נותרו לה להתקפה הזו. פישר עם הסיידסטפ. כדור שלו בורח החוצה. שוחמן נותן לוויליאמס, שדוחף ממנו את אוקוטו ללא התערבות. קוק. ייקח את זה, מחטיא את זה. קולמנארס מהצד השני ליאנג. יאנג. מרגיש חם, אז לא מתווכחים איתו, ג'יימס יאנג. ייקח את זה מחצי מרחק, זה קצר מדי. יעקובן בראון וזלמנסון. גם מתפרצת, זה מסתיים בשתי נקודות. לימונד. לא, לא פעם ראשונה שאנחנו רואים את זה היום, את האין-אנאוט האלה הקטנים של נס ציונה. מסכל מאוד, במיוחד עם הצד השני. ג'יימס יאנג היה מעניש.